אמש פורסם באתר ערוץ 20 כי ארגונים שונים הפועלים במערכת החינוך בישראל נהנים ממימון שלא פחות מ-35 מיליון שקלים על ידי ממשלות זרות. הכסף מיועד לארגוני שמאל פרוגרסיביים הפועלים להשפיע בתוך המערכת על תלמידים, מורים ומנהלים. כך לדוגמה, האיחוד האירופי משקיע כ-2 מיליון שקלים בשנה בתוכניות לימוד העוסקות בנושאי קרקעות הפלסטינים, מסתננים, זכויות אדם, השוואת הסבל של תושבי סדרות ועזה ותכנים המציגים את השואה כרצח עם אוניברסלי. אז מי ידאג לחינוך ילדינו? שאלה טובה. נו, מתן, רצית מימון זר? בבקשה, קיבלת. כן, בדיוק, זה, בדיוק, אז אנחנו דברים. אגב, אנחנו עכשיו גם בבתי משפט עם משרד החינוך, כי הוא בעצמו לא תמיד יודע איזה תכנים מועברים ואין מספיק מעקב, וזה בדיוק מה שקורה פה ועל מה שדיברתי. ממשלות זרות מנסות הרי לשנות את מדינת ישראל מבפנים. אני מזכיר לכם, ארצות הברית כמעט חזרה למלחמה הקרה עם רוסיה, בגלל שבבחירות קצת ניהלו להם פוסטים בפייסבוק. פה מנסים לשנות אותנו מבפנים. עכשיו, הם עושים את זה בתעמולה, בארגוני משפט, והם עושים את זה בתוך משרד החינוך. עכשיו, תחשבו על עצמכם, על הילדים שלכם, איך פתאום כל ילדי ישראל הם בעד מחזור, והם לומדים המון דברים מהבית ספר וממצים אותם. עכשיו, ממשלות זרות מנסות ככה להטמיע ערכים בתוך הילדים שלנו, כדי שמחר הציונות תראה להם לא כל כך נוחה. זאת הפרה, זאת חתרנות מדינית, ומה שחייבים לעצור.